הלכות חנוכה, נתחיל עם דברים שהם קצת ידועים כדי להעמיד את הסוגיה קצת. הגמרא אומרת שאם כבתה לא זקוק לה. הגמרא שואלת את השאלה המפורסמת, שיש ברייתא, ורמינו מצוותה מי שתשכח חמה שתכלה רגל מן השוק, מהי לאו דאי כבתה הדר מדליק לה. זה שכתוב בברייתא שמצוות הדלקת נרות חנוכה זה מי שקיעת החמה שתכלה רגל מן השוק. משמע שאם אדם מדליק וזה נכבה בשעונה שעה, צריך לחזור ולהדליק. אז איך את הגמרא אומרת, כבתה אין זקוק לה? תראה את זה גמרא שתי הרתירות. א', די לא אדליק, מדליק. שאם אדם לא ידליק בשקיעת החמה, יש לו זמן להדליק עד שתכלה רגל מן השוק. תירות שני, הנה עמד לשיעורה, זה שיעור השמן ששמים בנר. צריך שיש שיעור, שזה כמו שקודם מגדיר את זה הרמב״ם, חצי שעה וקצת. זאת אומרת, 35 דקות. אדם צריך להדליק נרות חנוכה, שיהיה לפי ההגדרה של הרמב״ם חצי שעה וקצת. בערך 35 דקות צריך לשים שיעור כוח הדלקה בנר. זה שתי התירוצים שהגמרא מביאה מגיעה. אבל תוספות, די דברים ידועים, אני אומר את זה בקיצור נמרץ, אבל מכאן ואלה, תוספות זה מתחיל, דיבור המתחיל, די לא אדליק, מדליק. אומר תוספות לפי התירוץ הראשון, אבל מכאן ואלה עבר הזמן. אחרי הזמן של חצי שעה הזאת, שזה אחרי שתכלה רגל מן השוק, שניקח את זה הכי מאוחר היום, שזה היום צאת הכוכבים, לפי מי שמדליק צאת הכוכבים, שזה 5:35 דקות, אחרי 5:40, די לא אדליק, עבר הזמן, מכאן ואלך עבר הזמן. ואומר ראי, ואומר ריפורת, די יש להיזהר ולהדליק בלילה מיד, שלא יאחר יותר מדי. מכל מקום, ומחר, ידליק מספק דאר משנה שינוי אחרינה. אומר ראי פורת, אם אדם צריך להיזהר ולהדליק מיד בצאת הכוכבים או שקיעת החמה, כל אחד לפי מנהגו, כי הגמרא מתרצת, די לא אדליק מדליק, זאת אומרת, לכתחילה תדליק שקיעת החמה. ואם לא הדלקת, תדליק חצי שעה אחר כך. ואם גם בחצי שעה זה לא הדלקת, תדליק מדין ספקא דדינא. למה ספקא דדינא? כי הגמרא מתרצת עוד תירוץ, הנה מילי שיעורה. שמה שהגמרא אמרה, מי שקיעת החמה, צאת הכוכבים, זה שיעור השמן, זה שיעור כוח ההדלקה. יכול להיות גם בשמונה בלילה, אבל זה תירוץ שני. אבל מדין ספק, זה ספק הדדינה, ספק ברכות, נעקד, לא מברכים לכאורה, לפי תירוץ ראשון של תוספות. תירוץ שני, ולראי נראה, דעתה אין לחוש מתי ידליק, אדם יכול לכתחילה להדליק בשעה 8 בערב. למה? לאן אנו הכרה, אלא לבני הבית, שהרי אנחנו מדליקים בפנים, הגמרא אומרת, שמשעת הסכנה, מדליקים בפנים, אז אומר רשע הגמרא, אחרי שיצאה התקנה, שמדליקים בפנים, אז אין אף קמינה, אין עניין של פרסום מניסה לרבים, עיקר הפרסום מניסה זה לאנשי ביתות, לכן אתה יכול להדליק גם בשמונה בערב, כי לכתחילה אחרי שהגמרא עקרה את התקנה הראשונה. ככה יוצא לפי התירוץ השני. זאת אומרת, לפי התירוץ הראשון של תוספות, מה שאנחנו מדליקים היום אחרי 5:40, זה מדין ספק על ידינה, ספק, יש לנו שתי תירוצים בגמרא, לפי התירוץ השני, לכתחילה אתה יכול להדליק בשעה שמונה בערב, כי הגמרא אומרת שבשעת הסכנה, עקרו את התקנה להדליק בחוץ, אז מדליקים בפנים, אז אם אלה הפרסום מניסה לאנשי ביתו, אין אף קמינה תדליק בשמונה, או אין עניין שתכלה רגל מן השוק, כי הפרסום מניסה היא כלפי הבית. הר"ן מביא את הסוגיה הזאת, מביא את התוספות, מביא את שתי התירוצים בתוספות, הוא אומר שיש עניין להדליק מוקדם היום, מביא את שתי התירוצים, הוא אומר יש עניין להדליק מוקדם בהתחלה, מאש בצאת הכוכבים או שקיעת החמה, מדין זריזין מקדימין למצוות. זאת אומרת, נכון שיש תירוץ שני בתוספות שאפשר להדליק בשעה 8 כי משעת הסכנה עקרו את התקנה של החצי שעה הראשונה, אבל מדין זריזין ודאי יש לך, לא... מדין זריזין ודאי שיש לך עניין להדליק מיד בצאת הכוכבים או שקיעת החמה. זה דעת הר"ן. השיטה גיבורים אומר שמצווה מן המובחר, ככה הלשון שלו, ודאי שנשאר לנו מצווה מן המובחר להדליק בצאת הכוכבים מיד. אומר נכון שאנחנו משתמשים בתירוץ השני של תוספות שנעקרה התקנה להדליק בחצי שעה הראשונה, ואדם מדליק לפני ביתו, אבל מצווה מן המובחר ודאי לא... יש תירוץ ראשון בתוספות, יש לנו את התירוץ הראשון, שהתירוץ הראשון זה ספק הדדין, אם אתה מדליק אחרי חצי שעה, ולכן מצווה מן המובחר להדליק ממש בצאת משקיעת החמה. הרמב״ם כותב, לשון הרמב״ם ידוע, הוא פורסם שיטת הרמב״ם. הרמב״ם כותב, אין מדליקים נרות חנוכה קודם שתשקע החמה, אלא עם שקיעתה. לא מאחרים ולא מקדימים.
שכח או הזיד ולא הדיק משקיעת החמה, מדיק והולך עד שתכלה הרגל מן השוק, כך כותב הרמב״ם, וכמה הוא זמן זה? כמו חצי שעה או יתר. כמו חצי שעה או יתר, משמע 35 דקות בערך. עבר זמן זה, אינו מדיק. כתוב או יותר. או יותר. לא כתוב ויותר. או יותר. כמה זמן? לא, כמו חצי שעה או יותר. או יותר מחצי שעה. כמה זה יותר מחצי שעה? זה אפשרות שנייה, זה לא חלק מהזמן. מה האפשרות? אפשרות שנייה זה או יותר. לא חצי שעה או שעה. עבר הזמן זה בינו מדיק. אז כמה זה עוד יותר הזה? כמה זה עוד יותר לחצי שעה? כמה אתה יכול להגדיר יתר על חצי שעה? שבע דקות, שבע דקות. לא. אין לך יותר, כמה אתה יכול להוסיף על חצי שעה יותר? אבל השום זה או יותר, לא? מה זה או יותר? לא כתוב או יותר, או יתר. אבל או, משהו, או. בסדר, או יותר בחצי שעה. זה חוזר על הנושא הראשון. זה לא חובה. מה? זה לא חובה יותר בחצי שעה. יש חובה זה חצי שעה. אפשרות שנייה או יותר בחצי שעה. בסדר. 5 דקות, לרגעים תבחננו. בסדר. עבר זה הזמן, אינו מדליק. עבר זה הזמן לדעת הרמב״ם, ידוע שיטת הרמב״ם, שעבר הזמן הזה לא מדליק, אין שום עניין להדליק אחרי חצי שעה, אחרי 5:40, או לפי שיטת הרמב״ם שאנחנו מדליקים משקיעת החמה ממש, אז אחרי יום שקיעת החמה זה 4:40, אחרי 5:15, אין עניין להדליק. זה כמו שאתה מדליק עכשיו, כמו שאתה מדליק עכשיו נרות חנוכה, זה מאוד נחמד, יפה, זה פרסום מניסה, הכל טוב ויפה, ברכה אין לך. ככה לומד גם המעשה רוקח, באמת אומר לפי שיטת הרמב״ם, אין שום עניין להדליק אחרי חצי שעה, ואם אדם רוצה להדליק בכל זאת, תדליק, אבל בלי ברכה. ככה גם הגאון מווילנה לומד, אתה יכול ללמוד להדליק אפילו בלי ברכה. זאת אומרת, שהרמב״ם למד, ומי שיסתכל האמת בראש, בקורבן נתנאל, הרמב״ם למד שמה שהגמרא אומרת, אי נמי לשיעורה, אי נמי לשיעורה, הכוונה שאחרי הזנז שיעור אתה יכול לכבות את הנר. אבל הגמרא לא, התירוץ השני, כך מסביר הקורבן נתנאל, לא חזר מהתירוץ הראשון, שאם עבר הזמן הזה לא יכול להדליק. ככה למד הרמב״ם. שהתירוץ השני חוזר לתירוץ הראשון, שמה שאמרנו היא לא הדליק, מה הדליק, זה שיש לך זמן הדלקה, אבל כמה זמן תשים שם? חצי שעה. אחרי חצי שעה תכבה, אבל אחרי חצי שעה של ההדלקה, ודאי גם לא תדליק לפי התירוץ השני. ככה תראו, ככה למד הרמב״ם את הגמרא, זו לא הנקודה להעריך. זוהי שיטת הרמב״ם, הרמב״ם הזה ידוע ופורסם, גם שיטת הגאון מווילנה ידועה. אם המעשה רוקח, אתה רוצה להדליק לפי שיטת הרמב״ם, אתה יכול להדליק אחר כך, אחרי חצי שעה. גם הראש מביא את זה הטור, הוא אומר ראוי, לשון הטור, מביא את הרמב״ם, מביא את הראש, והרמב״ם כותב במפורש, הוא אומר שאנחנו לא פוסקים כדעת הרמב״ם, שאחרי חצי שעה לא ידליק, הטור מביא את זה בתף רשיים ב', דברים ידועים, אבל כותב הראש ככה, מביא, הבית יוסף מביא את הראש, אבל מכאן ואילך, עבר הזמן, אם כך אף על פי שמתרץ תירוץ אחר, ראוי להחמיר ולהדליק נר חנוכה בתחילת הלילה. משהו מדבריו דיינו לכתחילה, אבל אם עבר ולא הדליק, הדליק מספק, לכן כתבו התוספות בשם ריפורת, ולא היה לרבנו לכתוב ולא כהרמב״ם. הראש מביא, זה משהו להמשך לדברי הבית יוסף, שגם כן, אפילו שיש תירוץ אחר בגמרא, אפילו שמצאנו תירוץ אחר בגמרא, לשון הראש ראוי להחמיר, ראוי להחמיר ולהדליק, כי יש תירוץ ראשון בתוספות, ראוי להחמיר ולהדליק ממש בצד הכוכבים. מה שכתב הרמב״ם, לא מאחרים ולא מקדימים, זה ידוע, זה הגמרא בדף כ"ג שם לגבי אשתו של רב יוסף, שחשבה להקדים ולהדליק את הנרות, נרות, את הנרות, יש מחלוקת רש"י ורמב״ם. רש"י לומד איזה נר מדובר פה, נר שבת. המגיד משנה מסביר שהרמב״ם למד שמדובר על נר חנוכה. הסיפור עם אשתו של רב יוסף, הגמרא אומרת שכתוב שאשתו של רב יוסף, דביתו דרב יוסף, אבי מאחרת ומדלקת. ולמה היא הייתה מדליקה נרות חנוכה? לפי שיטת הרמב״ם בגמרא, כי היה סומה. היה סומה. רש"י אומר, מאחרת ומדלקת נרות שבת. נר שבת. כל הסוגיה לפי רש"י זה בכלל נר שבת, אז אם כן אין ראיה. לפי הרמב״ם, שהסוגיה מדברת בנר חנוכה, ככה מסביר המגיד משנה את שיטת הרמב״ם, לכן יש עניין לא תאחר ולא להדליק. הגמרא אומרת, בסופו של דבר, אתה אמר לה, הוא סבא, תנינה בלבד שלא יקדים ולא יאחר. משמע, מכאן למד הרמב״ם שאחרי שעברה חצי שעה, זה עוד סניף למה שאמרנו שהרמב״ם בשיטת הרמב״ם, הוא למד שאין עניין להדליק וזה דעת הרמב״ם. השולחן ערוך, ידוע השולחן ערוך, הוא מביא 3 מצבים. השולחן ערוך אומר לכתחילה. השולחן
שולחן ערוך ידוע מפורסם בתף רשעין ב', הוא אומר שלושה מצבים, אין אלוקים בני החנתה קודם שתשכח חמה, אלא אם סוף שקיעתה. לא כשיטת הרמב"ם בקריאת השקיעה, כי הוא אומר שרגה וקערה ושרגה מיין. כן? זה לא יעזור שום דבר שתשים נר באמצע היום, זה לא מוסיף שום דבר, פרסום הניס עיקר, כך אומר רבי יוסף, בסוף השקיעה. לא מאחדים ולא מקדימים. זה לשון הרמב"ם, לא מאחדים ולא מקדימים. סעיף ב', שכח או הזיד ולא הדליק עם שקיעת החמה, מדליק והולך עד שתכלה רגל מן השוק. זאת אומרת, שלב ב', אחרי שלא עברת את לפי שיטת השולחן ערוך, לא הדלקת בחמש וחמישה, חמש וארבע דקות שזה צאת הכוכבים, אתה יכול להדליק חצי שעה. אם כך, צריך לתת בשמן כשיעור הזה, זה לתירוץ השני, ואם נתן ביותר יכול להדליק. מי הוא? אני מילה לכתחילה. אבל אם עבר זה הזמן ולא הדליק, מדליק והולך כל הלילה. אם עבר הזמן הזה ולא הדליק, יכול לחזור ולהדליק כל הלילה. למה? אם ברכה או לא ברכה, אומר המגן אברהם במקום, בבית יוסף כתוב, אני קורא לשון מגן אברהם בסעיף קטן ו, דאה וספקא דדינא, ואם כן משמע שאין לברך. זאת אומרת, דין סבל, אחרי חצי שעה, אל תברך. למה? כי בית יוסף אומר בעצמו שזה ספקא דדינא, וגמרא תרצה שתי תירוצים. אז אם אתה מדליק נר בשעה 5:45, זה הכנסת לספקא דדינא, אל תברך. אבל מדסתם השולחן ערוך, אומר המגן אברהם, משמע דעתו שיברך. למה השולחן ערוך צריך לטעון מפורש, אל תברך. למה הוא אומר לכתחילה, זה לכתחילה, אבל בדיעבד יכול לברך, יכול להדליק. מדסתם השולחן ערוך משמע שדעתו שיברך, ורשע כתב דווקא עד חצות. כך מביא, עד זה יכול לברך. ואם כן, אחר חצות אין לברך. בגבות מאוד כתב כל זמן שבני הבית נאורים, אפילו עד עמוד השחר. וכן נראה לראות, אבל אם ישנים, אין לברך עליהם. המגן אברהם הלכה למעשה פוסק, אפשר לשמוע על שיטת המבות מימוניות, שאם בני הבית נאורים יכול להדליק עד עמוד השחר, אבל אם אין לי איתו אף אחד נאור, אז יודעינו שלא יברך, ככה... חצות. הוא לא אומר, אין לו נאור, זאת אומרת, כל מה שאתה מניק אחרי זה מניק פרסום מניסה, אז לכאורה אפילו גם אחרי חצות, מבח חצי שעה לא תברך, אפילו לפני חצות. לא, לפי הרשאל, לא צריך לתת לבני הבית נאורים. ככה פוסק באמת, אז הוא מדביר שולחן ערוך, שאחרי חצי שעה צריך שאחד בני הבית נאורים, כך גם פוסק הבן איש חי, שאחרי חצי שעה אדם יכול להדליק עם עוד אחד נאור עמו, שניים נאורים, וכוונה הוא ועוד אחד, אז הוא יכול להדליק עם ברכה מדין פרסום מניסה. זה השאלה. חצי שבת לפי הרמב"ם. חצי שבת לפי הרמב"ם. מי שמחמיר את רבנו תם, אז הוא מקל את הרמב"ם, נכון. כן, אבל יש תרומת הדשן שמביא את איך מדליקים בשבת לפני כן. אז הוא מביא אחד הראשונים שבאמת בליל שבת צריך להדליק ממש בשקיעת החמה, דקה לפני כניסת שבת. אבל הוא אומר, ודאי שתקנת חז"ל הייתה שהדליקו מפלאג ובמוצאי שבת הדליקו אחרי צאת השבת. שתיקנו את חנוכה, ידעו שיש שבת. אז עיקר התקנה הייתה כמה ככה. אבל הרב, דקה לפני שבת, אם השבת לא נכנסת מאליה, אתה מבין? מה? שבת ייכנס... הדליק נכון חנוכה. לא, אני אומר, שבת נכנסת מאליה, אז זה רק לחנוכה. דקה לפני כן. שבת, אני תוסרת שבת. כן, נכון. בסדר, אז זה מקשה, איך אפשר להגיד מה? הוא מקשה עליו, מה, שבת היא דאורייתא? איך תבוא לכלל שחילול שבת, איך אתה נותן כזאת תקנה, להדליק ממש צמוד לכניסת שבת? פוסים. איך אתה עושה כזאת תקנה? אתה אולי תשים לב על הדקה, אבל הוא לא ישים לב על הדקה הזאת, יגיד איך זה חילול דאורייתא, איך עושה דבר כזה? ולא יכול להיות שחכמים תקנו דבר כזה. כן, הקושייה שלך היא גופה קושייה שמביאה לתורה. נחזור לענייננו, אז הבן איש חי מביא שבאמת אם עוד אחד נאור ממו ידליק עם ברכה. וכאן השאלה הידועה שהרב זצ"ל אתם יודעים שואל אותה, הרי זה ספקא דדינא, הבן איש חי שיטתו תמיד בספק ברכות להקל, הרי ברור שאחרי חצי שעה יש ספק ברכות לפי התוספות, לפני שתי תירוצי התוספות, אז איך הבן איש חי כותב שיברך? הרי הוא מחזיק בשיטה שמה שאומר הרי הקדוש, מה שאומרים כולם בעצם, שברכה זה... אם אדם ברכה לבטלה, זה איסור דאורייתא, לא תישא השם השם עליך לשווא. וברכות הם דרבנן, אז ודאי שצריך ברכות להקל. אז התירוץ שהרב תמיד היה מסביר בדעת הבן איש חי, זה הגמרא בסוכה, בדין ברכת הרועה. תוספות שואל, למה הרועה, למה תקנו ברכת הרועה? שאלת הרועה, בשאר המצוות כגון לולה וסוכה, לא תקנו לברך לרועה, אלא נר חנוכה. שאלת תוספות, למה אין ברכת הרועה אם אדם אין לו לולב, רועה אין לולב, ודאי עכשיו כלישה מצוותה וציוונו אותו לולב. ברכת הרועה, כמו שתקנו ברכת הרועה, מה זה ברכת הרועה? אם אדם אין לו נרות, לא ידליק נרות חנוכה, ורועה נרות חנוכה, יברך. אז למה שלא יברך, למה לא תקנו ברכת הרועה ללולב? תרץ תוספות. אלא גבינו חנוכה משום חביבות הנס.
משום חביבות הנס. כי אומרת, נכון שבכללי הברכות, כך הרב זצ"ל היה מסביר, נכון שבכללי הברכות לא היו צריכים לתקן ברכת הרועה. כמו שלא תיקנו ברכת הרועה, לא על לולב ולא על מזוזה, מי שאין לו לולב ומזוזה. אבל משום חביבות הנס, יצאנו מכללי הברכות, ותיקנו ברכה מיוחדת שנקראת ברכת הרועה, פרסומי ניסה, חביבות הנש וכו' וכו', לכן תיקנו ברכת הרועה, ככה אומר תוספות. רועה עכשיו זה רק שיחיה. מה? לא, לא, גם כשעשה ניסים. זה משום חביבות המצווה. הוא אומר, תסתכל את החילונים, תראה את החילונים שחוגגים את חג חנוכה, שזה ההפך האידיאולוגיה שלהם. איך הם חוגגים את זה? איך החילונים חוגגים את חנוכה? אבל הזמן הוא מברך בתפילה. איפה? בחנוכה. לא בחנוכה. בסדר, אבל אני תדעת לולב שברך. איפה הוא יברך? שאני תדעת שאחר הוא יברך. מה? כמו שאני לא מברך להדליק נר. שצידו, תליטול בלב. אם אני לא אתלכתי חנוכיה, מסכת אמרו, אני יכול להדליק. תקן לו ברכה, זה גוף השם תוספות, תקן לו ברכה. אשר צידנו ליטול בלב, לא לטל. צידו אותי ליטול, אין לי. לא נותן. שתקנו ברכה. כמו שפחו שלא בכלל, תברר את תקנה, שקל אישה מצוטה, ואם יש לי ליטול אולי. רב, יש. זה פה שאני אמרו. רב, יכול להיות ששאלה בקצבור, שבכלל מכיוון ששאלה במצוות השנייה, אז נכנו לברך על האש עשה ניסים. אני מברך על הזמן. אז לא תראה את זה עצמות. לא, יש לך לב. באו חזר, תקנו לו את שם עצמת חלק מהברכה, בגלל חביבות, זה אתה רואה שאתה עצמות. למה הוא שייך אם הוא יקנה לו להביא לו לולב? הוא לא יכול לדעות, אין לו לולב. אבל גם פה אין לו, מתי ברכת הרועה קיימת? שאין לו, שאין לו יכול להדליק. ברכת הרועה מתי שייכת? שאין לו יכול להדליק לו. יפה, גם פה אין לו לולב. אין לי עניין לראות כולה רוסית. מה? בסדר, אתה מביא עוד תירוצים, אבל התירוץ הראשון של תוספות. אין לי עניין לראות בסדר, נתקן לך ברכה שציבה אותי לקחת אולב. אל תראה, אבל יש לך מצווה לקחת אולב. אבל יש לך מצווה לקחת אולב. אז למה תיקנת ברכה לרועה? יש לך מצווה לראות? זה הבא. זה לא אפשר, זה בא שלנו, זה בא. לא עכשיו. זה היה בסופו של שם, זה מכם. זה היה מזוגה. זה היה מזוגה. טוב, נחזור. זה שראינו שמשום חביבות הנס תקנו ברכה מיוחדת, כי יש חביבות מיוחדת לנס. אז לכן תקנו ברכת הרועה שלא קיימת בשום מקום בכל הברכות הנהנים, ברכות השבח שקיימים בתורה, מדרבנן. אז כנראה תקנו גם אחרי חצי שעה משום חביבות הנס, כי זה הפרסום מניסה. אז לא יברך להדליק. לא יברך להדליק. לא. יברך. יברך להדליק, אתה רואה. לא, אני אגיד את הלשון של הרב לצבר. אחרי שראינו שמשום חביבות הנס תקנו את ברכות, אז אנחנו מקימים בספק ברכות, כי המנהג היה להקל בספק ברכות אחרי חצי שעה, שוב חביב אותה נס. גם להדליק. גם להדליק את הרב, כן, גם להדליק את הרב. איזה מנהג? מה? לגבי ברכת הרועה. איך השולחן ערוך חצי שעה יברך? למה לא כותב את זה? כמעט השולחן ערוך מה השניים ברכה? נכון כאן טוב לבין ברכה. כן, אברהם שואל לך, סתימה את השולחן לרוב, אתה נגיד לי ולברכה, אמרת אם קודם לברך. אתה נגיד לי, אתה חדל לברך. בסדר, איך אומרים סבא? איך עולים פה סבא? זאת אומרת שכללי הברכות לא קיימים. פשוט חביבות הנס. אתה מתחיל בו, אבל פה פשוט חביבות הנס. גם אתה מתחיל בו, אתה רואה. כן, אבל זה מה שאתה רוצה לו, יהיה סבא. יש לו מקום. יש לו מקום. במנהג של יברך, אתה רוצה לשרת. לא יודע, איך נהגו הרמר? גם אני נהגנה כסף, נכון? אם נהגו, נהגו. הנה, שכנו פה משהו.
לא כותב, לא כותב שלא מרחיב, שמתי אמינה. למה המילגים שם חכה שבא נגיד? השאלה היא על הבן ישחי, לא לעצמם. למה המילגים שם חכה שבא נגיד? אחרי חצי שעה. זה נקרא נעדות למה, השאלה אם זה נקרא נעדות למה. גם השולחן לא חושב שזה ספק הדין, איך הוא כותב, הוא עצמו יסתבר סבבה. הוא כותב את הדין, מה הדין? הוא עצמו יסתבר סבבה. יש לו גם שעושה יסתבר סבבה. אז איך הוא כותב שנעדות? בסדר, לפעמים גם יש מקומות שבוצעת, שאתה חושב שקרה את הדבר. לא שבן ישחי כותב, זה לא מידה כותב, זה כמו שאמרת, אבל הבן ישחי כותב, למה אבו כותב את זה? איך התחיל המינה כזה? אני גם את אחד אמרו שבראנו לבן, מה? אני לא יודע שבראנו לבן. טוב, תמשיכי מעלה. השולחן ערוך, לא, למה? לפי התירוץ השני שאתה עושה, זה מגוף המצווה. נכון, למה סומכים על התוספות הזה אחרי חצי שעה? איגופה, למה סומכים על התוספות הזה אחרי חצי שעה? ברכת הרואה כל המטרה של בוסטום הונס. כן. שעשה ניסים משמש למטרה, לכן תקנו ברכת הרואה. מה שאין כן, בברכת הדלקה, אם יש הדלקה, יש ספק. אתה אומר לא תירוץ יפה, אתה עושה לא תירוץ, זה אומר שלושה תירוצים. אבל התירוץ הראשון הוא משום חביבות הנס. משום חביבות הנס. אז מה לא, אנחנו רואים שיטה בתוספות, שמשום חביבות הנס. אבל מה חביב פה הנס את הדבר של יציאת ירושלים? יש לזה הרבה עריכות דברים. יש לזה עריכות דברים, למה יש חביב הנס? חביבות הנס זה... מה זה קשור להדלקת החביבות? אתה רואה שתיקנו לך? אתה רואה שתיקנו לך מיוחדת לחביבות הנס? לא, אני אציג את השאלה עוד פעם, השאלה היא כזאת. הרי גם השולחן לא מסובב סבבה. ניסוד, אני מסובב לך. גם הסופו של הסבא, למה השולחן ערוך אומר שהם מברכים, ולהשתמש בשולחן ערוך, למה שם יש מברכים, למה פיתה כותב של מברכים, למה נגעו לברך, למה היה מנהג נגד צבא, למה היה מנהג לברך, זה ספק הדין, הרב בן שם יש ספק הדין, למה היה מנהג לברך בברכות, למה הכירו בברכה הזאת? יסוד לך דוספות, זאת אומרת לך שכבר שהוקם ברכות מלבדות בפעם אתה רוצה שקמנו במקום אחר. לכן נהגו, לכן נהגו להגיד את החתישה ולברך. זה מסביר את המנהג, איך התחיל המנהג הזה? זה מסביר איך התחיל המנהג. כבר דיברנו בברכת הרועה, כבר דיברנו בברכת הרועה, צריך לדעת, בברכת הרועה צריך לדעת שהרש"י לומד לגבי ברכת הרועה שיטה מאוד מעניינת. הוא כותב, מתי אם אדם מברך ברכת הרועה? אומר, אם אדם לא הדליק, רש"י לא אומר שלא עתיד להדליק או שלא ידליקו עליו בביתו. רש"י לא מזכיר את שתי התנאים האלה. שולחן ערוך כותב, מי שלא הדליק ולא עתיד להדליק באותו לילה וגם אין מדליקים עליו בתוך ביתו. מביא שלושה תנאים. לא הדליק, לא עתיד להדליק וגם לא מדליקים עליו בתוך ביתו שפותרים אותו ידי חובה. כשרואה נר חנוכה מברך שעשה ניסים ובלילה ראשון מברך גם כן שהחיינו. זה שיטת השולחן ערוך. אבל הבית יוסף הראשונים, יש הרבה ראשונים, יש הרבה שיטות בברכת הרועה. יש שיטת הרמב״ם, הרמב״ם רצה לתת להביא את הרמב״ם בתשובות הרמב״ם בסימן רשכ"ב ב', אומר שאדם רואה נרות חנוכה יכול לברך אפילו 100 פעמים. 100 פעמים, אדם עובר פה ברחוב ריינס, רואה נרות חנוכה יכול לברך אפילו 100 פעמים ברכת הרועה שעשה הניסים. איך יכול להיות דבר כזה? זה ברכת שבח, מה, איפה מצאנו ברכת שבח 100 פעמים? לא מצאנו דבר כזה, בשום מקום, באמת, באמת, רגע, באמת ברמב״ם, בהלכות הוא לא מביא את הנקודה שיכול לברך 100 פעמים, כי זה נכתב אחר כך, במשנה האחרונה של הרמב״ם שלא יכול לברך, אבל צריך לדעת שיש רמב״ם כזה שאומר שאדם יכול לברך אפילו 100 פעמים. זאת אומרת, זאת גם שחיינו 100 פעמים? כן, כן. שחיינו 100 פעמים, הרמב״ם לא כותב את זה. הגמרא בברכה, אבל זה הרמב״ם לא כותב את זה. שבע. זה לא שונה, זה אותו מצווה. רואה תפוח. באותה חצי שעה. רואה בסטה של תפוחים חדשים. בסטה של תפוחים חדשים, מברך 100 פעמים שהחיינו, ודאי שלא. 10 בסטות. לא מצאנו דבר כזה. לא מצאנו דבר כזה. Gracias.
יש שיטת עבר, צריך לדעת, יש שיטת עבר בברכת הרועה מאוד מעניינת, בקיצור ממרץ נגיד אותה. אומר הרועה, אומר השוב, הרועה נמות מברך בלילה ראשון שתיים שעשה ניסים ושהחיינו. מכאן ואילך אינו מברך אלא שעשה ניסים בלבד. ודווקא שאינו עתיד להדליק ואין מדליקים עליו, כגון שהולך בדרך ורואה נרות בעיר, אבל בעניין אחר אין צריך לברך. דעת הבך, דעת השולחן ערוך, סליחה, הטור, שלא עתיד להדליק ולא מדליקים עליו בביתו, וככה הוא יודע, פוסק השולחן ערוך. אומר הבך, אומר ככה, כתב שמאל, רצה לומר שאינו נשוי שתדליק אשתו עליו בביתו. דילו היה נשוי, אף על פי שהולך בדרך, אינו צריך לברך על הראייה. בסדר. כיוון שאשתו מדליקה לה, ותימה, כותב הבך, למה שמדליקים עליו בביתו אינו אלא בא לפתור אותו מחיוב המוטל על ממונו להדליק, לפרסם את הנס ברבים, אבל ההודעה על הנס, איך הוא יצא ידי חובה? הוא אומר, יש שתי חיובים בחנוכה, יש חיוב פרסום הנס ויש חיוב הודעה. אז זה שאשתו מדליקה עליו בבית, פטרה אותו מפרסום הנס, היא פרסמה את הנס, נראה שהוא ביתו. אבל איפה הוא נפטר מחובת ההודעה? לכן דעת הבך, מי שהדליק עליו בביתו, חייב בהדלקת, בברכת הרועה. כשהרבי זרה, איך רבי זרה היום עושים? לא היה, מה? לא היה יוצא שם עבודה. אבל כל זמן שאני הייתי לא נשוי, אבל אחרי שהתחתנתי... ככה מקשים על הבך באמת מרב זרה הזה. מרב זרה הזה שאומר שאחרי שהתחתנתי לא השתתפתי, כן? אז הפשט הוא שהוא ראה. זה מה ששוברת, שיגיד לנו. הוא ראה. שיגיד לנו שוברת. לא חייב. מה לא חייב? לא חייב להשתתף, אני יכול לברך הרועה ואני יכול... לא, זה רמח השתי דברים. יש לך חיוב הדלקה של פרסום הנס, ויש לך חיוב פרסום הנס. אז אומר רב זרע, אני... רגע, עד עכשיו הייתי חייב להשתתף מדין פרסום הנס. עכשיו אני לא יכול להשתתף, אני יכול או לברך או להשתתף. או לברך מדין הרועה או להשתתף, זה מה שאומר, אני לא חייב להשתתף. תודה רבה, בטח, אני רוצה להגיד לך. אם אתה אומר מצוות דרך חנוכה, יש ביתו, ביתו. אבל לפי הבך יש שני חיובים, יש חיוב פרסום הנס, ויש חיוב שאדם צריך להודות, נכון? זאת אומרת, לפני שהתחתנתי, הייתי חייב בשניהם. אז הייתי משתתף בפרוטה מדין פרסום הנס, וגם הייתי יוצא ידי חובה ובעל הבית בהודעה. אחרי שהתחתנתי, מדין פרסום הנס אני לא חייב. למה לא חייב? אם אתה מברך עליי, מה נשאר עליי? הודעה, אני יכול או להשתתף או לא להשתתף. עכשיו אני מודה, הקדוש ברוך. אני יכול או להשתתף, לא חייב אבל להשתתף. הנקודה של הגמרא, אני חייב להשתתף בפרוטה, לא חייב להשתתף בפרוטה. אם אני רואה, אין לי חברי, לא חייב להשתתף. אין לי חיוב השתתפות, זה מה שאמר הרב זרע. לפי ככה הבא חזר את זה. איזה ברכת הודעה על הרב שרואה? מה? איזה ברכת הודעה על הרב שרואה? לא, איזה הריה. שנשתם בעד, באותו יום. בסדר, אתה אומר כבר עלה. אבל תקנו על ראייה, שאתה רואה את הדקת נרות חנוכה, תקנו לך ברכת הראייה. טוב, זה שיטת הבך, זה ידוע שיטת הבך בזה, אבל הפשט הוא שהמגן אברהם כבר שואל הבך, אז למה הגמרא לא תרצה? למה תוספות לא תראה סירות פשוט? מגן אברהם, תוספות לך תראה סירות פשוט. יש חיוב, מצוות חיובית של הדקה, ויש לך מצוות הודעה, אין לא בלולה ולא במזוזה. אומר המגן אברהם, מזה שהתוספות לא תירץ את ירוץ הזה, משמע שאין שתי חיובים. אין חיוב הדלקה וחיוב הודעה. כי תוספות אחד תירץ צירוץ מאוד פשוט. תוספות פרשה קושייה מלולה ומזוזה, היה צריך לתרץ צירוץ פשוט. יש שתי חיובים, חיוב הודעה. חיוב הודעה, תקנו ברכת הראייה. אבל אין שום חיוב הודעה בלולה או שום חיוב הודעה במזוזה. מה יתקנו? על הודעה על מה? על הלולה. איזה הודעה? זה פשוט תרץ, הוא אומר שלא תקנו רק בגלל שזה בשבע. אבל איזה הודעה? איזה הודעה? מה איתך? שעשה ניסים, מה איתך? לא יודע מה, אבל... לא שייך. למה יתקנו הודעה? הודעה שייך על נס. חנוכה שייך ברכת ההודעה. ככה אומר המגן אברהם. טוב, זה תירוץ, ככה זה שיטת ה... הבא. טוב, יוצא לדינה, הלכה למעשה, יכול להגיד גם בגלל זה הכל הקדמה למבוא. היוצא הלכה למעשה, ודאי שיש מצווה להדליק נרות חנוכה ממש בצאת הכוכבים או בשקיעת החמה, כל אחד לפי מנהגו. מדין בשלושה דברים. א', מדין ספקא דדינא, כמו שאומר התוספות, שאחר כך אפשר להדליק. או מה שכותב הר"ן, מדין זריזין, ודאי שיש לך מצווה, או מדין שופטי גיבורים, מצווה מן המוחה. איך שלא יהיה, לכל השיטות, ההדלקה אחר כך היא ספקא דדינא. גם הרמ"א שכותב, הרמ"א כותב שהיום נהגו להדליק בבית. לשון הרמ"א הוא כזה.
הרב כותב שנהגו היום להדליק בבית. אומר, אבל בכל מקום, מצווה מן המובחר להדליק בצאת הכוכבים מיד. ככה כותב הרמ"א. הגעה, יש אומרים שבזמן הזה שמדליק בפנים, אינו צריך להיזהר בזמנים. להדליק קודם שתכלה רגע מהשוק. ומכל מקום טוב להיזהר גם בזמן הזה. גם הרמ"א כותב, מכל מקום טוב להיזהר גם בזמן הזה. למה? מדין ספקא דדינא, מדין זרזינא מקדימין המצוות שמביא הר"ן, ודאי לא יצאנו. לכן לכתחילה אדם צריך להדליק מתי? בחצי שעה הראשונה, או לכתחילה, ודאי שעדיף בצאת הכוכבים ושקיעת החמה מיד. זה פשוט. רגע, הרב, לפי הרמ"א, אם זה עבר חצי שעה מהשקיעה, כן. אז למה זה מצווה מן המובחר? זה כבר... מצווה מן המובחר להדליק ב... בצאת הכוכבים, נכון? בצאת הכוכבים ובשקיעה, כל אחד לפי עניינו. אה. כל אחד לפי עניינו. לפי הרמ"א שפסק בשקיעה, אחרי חצי שעה כבר לא יצא לשקיעת הרמב"ם, כי זה אחרי השקיעה. נכון, נכון. נכון, חמש ורבע לידת הרמב"ם לא יצא כבר, אין לך מה להדליק חמש ורבע. אבל היום יש לא חזר רגע שהוא מוכר. זה מן המובחר, כי זה לא לכאורה הזמן זה שצאת הכוכבים. כן, אבל הרמב"ם מגדיר לך את הזמן חצי שעה. אבל זה בימי הרמב"ם, בימים ה... משתנה. הוא מגדיר לך את הזמן, שזה התקנה. אתה אומר סברה, אבל הרמב"ם אומר לך, היה תקמו שאין תקנה להדליק בבוקר, ואין תקנה להדליק, כשתקנו הדלקת נרות חנוכה, תקנו בחצי שעה הראשונה, כי זה היה הזמן אז, הכל בסדר. אבל הוא לא סובר את הסברה שטוסטו אומר אחרי שיקרו את התקנה מדליקים בבית, אז בבית יש לנו פרסום מניסה בבית, הוא לא סובר את הסברה הזאת. זה תקנה או אילוץ של המציאות? אבל איזה אילוץ יש לך היום? איזה אילוץ היה בזמן טוסטו? זה היה בזמן, עקרו את התקנה בגלל הפרסים. כן, נו, מה אומר? בגלל הפרסים עקרו, מה זה יורד טוסטו? הוא היה אצל הצרפתים, מה זה קשור לשם? גם היום, מתמנה את זה, חוץ לארץ. טוסטו לא אומר את זה, טוסטו צריך להגיד את זה. טוסטו צריך להגיד, תראה, מתי ש... טוסטו צריך לכתוב את זה. הוא אומר את זה באופן גורף, אחרי חצי שעה אתה יכול להדליק. למה? כי עקרו את התקנה, כי מדליקים בבית. תגיד, במקום שיש סכנה, יכול להדליק אחרי חצי שעה, במקום שאין סכנה, נשאר הדין הראשון. אז אתה לא אומר את זה, טוסטו אומר, מה שומע מטוסטו, זה אחד הראש מטוסטו שעקרו את התקנה לגמרי של חצי שעה. כי היה צריך להגיד דבר כזה, תלוי בסכנה. במצב כזה הוא עקר את כל פרסומי ניסה שלך. כל פרסומי ניסה בחוץ, באמת? נכון. פרסומי ניסה זה בחוץ, זה לא בבית. זה מה שומע, אתה צודק, שומע טוסטו, תקנו להדליק בבית. זה טוסטו, זה הגמרא, זה טוסטו. נכון, זה הבח. דבח, הנה, זה היסוד של דבח, שיש פרסום מניסה כדי לעצמו. טוב, יוצא מכאן לכולי אלמא, ודאי שעדיף להדליק בחצי שעה הראשונה, ולפי הרמב"ם אחרי חצי שעה, אתה לא יכול להדליק? עושה שבת. תהיה שבת, זה גוף התקנה, דיברנו על זה, שהייתה להדליק חצי שעה מצאת השבת. בחמש ורבע יוצא שבת, אתה יכול להדליק נרות חנוכה עד שש. גם לרמב"ם? לא יפה הרמב"ם, יותר רמב"ם, אתה הסתבכת. גם לרמב"ם, כן. חכמים תקנו דבר מצוי. חכמים תקנו דבר מצוי. זה היה, אבל זה היה מה שהיה מצוי. אז אתה שואל למה חכמים תקנו את זה, כי זה היה מה שהיה מצוי. המצוי שחצי שעה אנשים מסתובבים, לכן תקנו חצי שעה. יוצא לי פה שלכתחילה אדם צריך להדליק בחצי שעה ראשונה לכל הדעות, לוודאי זה עדיף לכתחילה. יש תרומת הדשן, שבית יוסף מביא אותו בתרע"ז. תרומת הדשן אומר שאם אדם יכול להדליק נרות חנוכה, האדם יכול לבקש שאשתו לא תוציא אותו ידי חובה, במילים הכי פשוטות. השאלה היא כזאת, אדם מתקשר לאשתו, הרי חיוב נר חנוכה זה נר אישו ביתו. אדם רואה שהוא נתקע בשוק, יש פקק, והוא לא מגיע בחמש וחמישה, הוא רואה שהוא יגיע רק בשעה שש, שזה ודאי עבר הזמן, מתקשר לאשתו, גברת, תדליק נרות חנוכה, תוציא אותו ידי חובה. בגלל שזה עדיף לכתחילה, נכון? כולי, על מה זה עדיף? להעדיף שהיא תדליק ולהוציא אותו ידי חובה בזמן. הוא בחמש ועשרה משתחרר הפקק. משתחרר הפקק. הוא מתקשר לאשתו להגיד, אל תדליקי. אבל היא שמעה שהיא מדליקה, גם אמרנו לך, כתוב בבן ישחץ, ללבוש תכשיטים יפים, וכשאתה הדלקה, נתקע את הטלפונים, לא עונה לו. הרי הוא יודע שהיא תדליק. אז הוא אומר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה בהדלקת נרות של אשתי. אומר רבי יוסף, ידוע תרומת הדשן, מוריד איזה מחלוקת. אם אדם יכול להגיד דבר כזה, אומר תרומת הדשן, כתב התרומת הדשן, האכסנאי שהוא נשוי, אם רצה להדליק ולברך משום הידור שפיר דמה, אפילו שהוא נשוי, והוא האכסנאי נמצא בבית מלון, הוא אומר, אני לא רוצה לצאת לחובה בהדלקת נרות של אשתי, יכול להגיד דבר כזה. אומר הבית יוסף, ולי נראה,
דהן לסמוך על זה לברך ברכה שאינה צריכה. אומר הבית יוסף, זה נקרא ברכה שאינה צריכה, האדם לא יכול להגיד אני לא יוצא ידי חובה בהדלקת נרות של אשתי, זה נקרא ברכה שאינה צריכה. מקשה על פרקי יוסף, קושייה ברורה וידועה. זאת אומרת ככה, אם נסכם את המחלוקת, הרמה כותב של סומכים על תרומת הדשא, מחלוקת מרן רמה עם אדם בנרות חנוכה, אומר אני לא רוצה לצאת ידי חובה בהדלקה של אשתי, ואני רוצה להדליק בעצמי, לדעת התרומה, רמה, שזה התרומת הדשא, אדם יכול. לפני שהדליקה, אחרי שהדליקה פתרה אותו. לפני שהדליקה, אומר את הדבר הזה, דעת הרמה, הוא יכול להגיד דבר כזה, זה תרומת הדשא, לדעת השולחן ערוך, זה הבית יוסף, לא יכול להגיד, אשתו מדליקה אותו, פותרת אותו בעל כורחו. שואל ברכי יוסף, שאלה פשוטה, הרי אתה שולחן ערוך, בעצמך, בסימן ו, בסימן ו, כותב, יש נוהגים שחר שברך אחד ברכות השחר, וענו אחריו, חוזר אחד מן העונים, אמן, ומברך ועונים אחריו, אמן. בסדר, עושים כולם כדי לעשות 90 אמנים וכו' וכו'. ואין לערב ולומר שכבר יצאו באמן שענו. הרי אחד ברך ברכות השחר, וענו אחריו, אמן, בעצם יצאו ידי חובה ברגע שהם ענו אמן. אז איך הם מברכים עוד פעם ברכות השחר, אלה שנמצא בבית הכנסת? למה? אומר השולחן ערוך, מפני שמברך אינו מכוון להוציא אחרים. ואפילו אם היה מברך מכוון להוציא את האחרים, אפילו שזה שמברך ועונים אחריו אמן, אומר השם ייחוד קודשא בריחו, אני מתכוון להוציא את כולם ידי חובה, וכולם עונים אמן, והם לא אמן, עונה אמן כמברך, הם מכוונים שלא לצאת בברכתו, אומר השולחן ערוך, וזה נמצא בהרבה מקומות, בהלכות חלה, בהלכות... ספירת העומר, בהרבה מקומות, מביא, אני לא מעריך את כל מה שברכי יוסף מביא, מה שהתז מביא, על השולחן ערוך בנושא הזה, אבל מצאנו בשולחן ערוך עצמו גופה שהוא אומר שאם אדם מכוון לא לצאת ידי חובה, לא יצא ידי חובה. תרץ על ברכי יוסף, את היסוד שאתה אומר פחות או יותר, אומר ברכי יוסף, פה החיוב הוא על הבית. יש חיוב על הבית. יש פה חיוב על הבית של הדקת נרות חנוכה. כמה שיש חיוב על הבית, ברגע שהאישה בירכה, תרצה לצאת, לא תרצה לצאת, זה לא משנה, יצאת. אתה כבר לא חייב. אפילו תעמוד ותצרח, זה שונה הבית יוסף, אומר השולחן, ברכי יוסף, וגם זה צרח ככרוכיה, ולא בעין נפיק אחר אשתו, וזה כוחו לאלוהינו, כוח גברא לקיים מצווה בעצמו, למה זה לא יועיל? ככה הלשון שלו, זה כוח לאלוהינו, שאדם מקיים מצווה נותן כוח, כביכול לקודשא בריחו, כוח גברא לקיים מצווה בעצמו, והמאי כתב שאין לסמוך על תרומת הדשא, מתרץ ברכי יוסף תירוץ פשוט, והרב פעלים בסימן נון אומר, בחלק ב', של תירוץ אמיתי, החילוק הוא מאוד פשוט, בחנוכה המצווה היא על הבית. ברגע שהאישה בירכה, הוציא אותו ידי חובה. לא שייך לרוצה לרצות. נביא לך ראיה מזה יפה תדר. רוצה, לא רוצה, זה לא ידור שום דבר. ברגע שהיא בירכה, הוציא אותו ידי חובה. הוציא אותו ידי חובה, אפילו שהוא צורך כרכרוכיה, אין לו חובה את הדלקה. זה כמו מי שאין לו בית. כמו שמי שאין לו בית לא חייב בדקת נראות חנוכה, לא יעזור לו משהו בריכה. ועד, הוא כוח השחר, הכוח הוא כוח חיוב. אבל חלה בטלה או ברכה שאינה צריכה? חלה בטלה. אבל ברכה שאינה צריכה שאינה צריכה? שניהם. גם זה וגם זה. ברכה שאינה צריכה זה שונה. אז זה משהו אחר. שמה? לא להאמין, הוא מתכוון לא לצאת. אז הוא לא... לא, ברכה לבטלה. ברכה לבטלה. כן, זה יותר מדויק, ההגדרה הזאת. ברכה לבטלה. ברכה שאינה צריכה זה הוא צריך לברך. לא, ברכה לבטלה, אתה צודק, אתה יותר מדויק. כן, ככה יוצא לכאורה, ויש תשובת חכם צבי, הוא שואל שאלה כזאת, הוא מביא, אני לא יודע בכלל כל השאלה שלו, חכם צבי בסימן י"ז כותב, וכן נוהגים שאין לברך אם לא כשאין יודע שהדליקה עליו. אומר החכם צבי, חכם צבי אומר, תשובה, סבירה לנו, ככה כותב החכם צבי לסימן י"ז, דחנוכה כיוון דלאו הקרקפתא דגרברא מותר לחיוב ההדקה, אלא אחד מכל בני הבית מדליק בפתח החצר, ושוב אין שום חיוב על שום אחד מכל בני הבית. אף על פי שלא שמעו הברכה ולא ראו הדלקה, ועדיף המין רב זרע כנס אל אישה, וברגע שאשתו הדליקה עליו יצא ידי חוכבה. רגע, החכם צבי מגדיר את זה בצורה מאוד חדה, החיוב, הדלקת נרות, חנוכה, זה לא חיוב הקרקפתא, לא חיוב על הבן אדם, זה חיוב על הבית. ברגע שהאישה הדליקה בעצם, תרצה, לא תרצה, אתה כבר לא חייב. לא משנה אם תצרח, תקרוך, כמו שאומר החידה, שאתה לא רוצה לצאת ידי חובה,
זה בעצם יסוד דעת השולחן ערוך. ומינוי שליחות לא צריך לפי זה? כלום. חיוב הוא מישהו בתור, יחיים אותו. מישהו, שבעצור אותו. רק בי ראייה מזימת בעל. קושייה, כיוסף. כיוסף. כן, אבל יש ראייה יותר חזקה, שמרן סותר את השמו, מסימן תפרש על זין. לגבי מי ש... נמצא מקום של גויים. שאף על פי שמחיש לרע בתוך בתור, נימוי במקום שאין בו ישראל, מדליק בברכות. בכבר הוציא אותך, מציע. יש אומרים, אבל לא נמצא. ראייה שהיא נגד מרן. בגן אברהם של המאיר. כמיל יש אומרים, פוסק ככה להלכה. בגן אברהם העיר את הזה, שזה זיקה שטר לבית רי. לפי בית יוסף, מישהו מכוון, אני לא רוצה. הוא יוצא לו, הוא יוצא ידי חובת אשתו. אבל הוא חייר, אני לא רוצה. הוא יעזור לכוונה שלי, זה מה שהוא יצא ידי חובה. למה הוא יצא ידי חובה באשתו? כי החובה היא הבית. אז למה בית יוסף אומר שאתה אין לי גרוש שיוצא בברכה למטלו? אין לו חיוב! אין לו חיוב! זה לא נראה לי! זה ברוך הרטון לבית! אתה יודע! ככה אומר החכם צבי, צריך לדעת, צריך לדעת שהשער אפרים רוצה לתלות את המחלוקת, תרבית זה ברכי יוסף, שרוצה לתלות את המחלוקת בין מרן לרמה, במחלוקת בין הרמב״ם לתוספות. יש מחלוקת בין הרמב״ם לתוספות אם יש חיוב במהדרין למהדרין. יש חיוב על כל אחד מבני הבית להדליק. אז זאת אומרת, אם יש חיוב על כל אחד ואחד להדליק, זה בעצם שיטת הרמה. כיוון שיש חיוב גם על האיש, ויש חיוב גם על האישה להדליק, אז לכן הוא יכול להגיד, אני לא רוצה לצאת ידי חובה בהדלקת הנרות של אשתי. אבל לדעת השולחן ערוך שהוא סובר כדעת התוספות, שאין חיוב, בין מהדרין למהדרין זה חיוב, נר איש וביתו זה חיוב של הדלקה אחת, אז אומר השער אפרים, זה דעת המרן, כיוון שאשתו הדליקה בעצם יצאה ידי חובה. גם החידה, גם אליה לבד, דוחים את השער אפרים הזה, כי הוא אומר, יש לו שיטת רשן, אני אומר, זה בקיצור נמרץ, שהוא סובר גם את שיטת הרמב״ם, שיש חיוב על הדליק על כל אחד ואחד, והוא גם סובר את שיטת השולחן ערוך, שזה חיוב על הבית ולא חיוב גברא, וברגע שאשתו הדליקה, יצאה ידי חובה. זה לא יכול להיות שרשן, הוא מעריך בזה. באישה אין נשבע למנהדרין, גם לבני אשכנז, האישה לא אומרת, לא אומרת. יפה, זה מה שאומר רשע, כי החיוב הוא כגוף אחד הם נקראים, כי הם נקראים גוף אחד. אז הנה התורה, אומר הרשע הוא פוסק בעצמו, גם בשיטה הרמב״ם שיש חיוב, כן הרמב״ם שיש חיוב על כל אחד מבני הבית להדליק, על כל הבנים הגדולים, שזה נקרא מהדרין מן המהדרין, הוא גם פוסק לשיעור את הבית יוסף, שאם אדם צמח ככרוכיה, שהוא לא רוצה לצאת ידי חובת, הדלקה של אשתו זה לא יעזור לו, כי החיוב של אשתו פקע ממנו, ברגע שהדליקה פקע חיוב. משמע, זה לא תלוי במחלוקת הזאת. ככה מקשה עליה רבה, וגם ברכי יוסף אותי את זה. הוא אומר, הלשון הברכי יוסף בסופו של דבר... אבל מה זה קשור? זה שהאישה מדליקה כשהוא מבין שליחות, אבל סתם, לדעת הסורים כרבה, שנגל שהוא בתוך כל אחד מבני הבית מדליק, אישה לא מדליקה, הגם שזה גוף האחד, מסביר. הגם אם אתה רוצה להגיד שזה חובת גברא, אבל אישה לא מדליקה עם שאר בני הבית. למה? מדין אחר, מדין אחר הוא מסביר. בסדר. עכשיו מסביר מדין אחר. אז מדין האישה שהיא מדליקה... אז יוצא אותו. כן, אתה לא יכול להביא משם הראייה לפי שיטת הרמה שסובר מהנרים מן המחלוקת. אתה לא יכול לשאול את המחלוקת בזה. כן. הראשון הברכי יוסף בסופו של דבר הוא גם הרב החזה וקושיה או פירוקה לא חזיה. אם תפיל שאחד השותפים לא רוצה להיות השותף השני, גם כן לא יודעים, שותפים. כן. זה לא, הוא לא מחויב, הוא לא קשור איתו. אם אדם נכנס לבית חברו ואיזוק הזיק שלא ברשותו. זה דין אכסנאי, דין אכסנאי, משהו אחר. טוב, זה דבר אחד. עכשיו, מכאן... מה אם אדם נכנס לבית חברו ודלוק שלא ברשותו? זה לא קשור, זה לא הבית שלו. הוא חייב. אז הוא אומר שאשתו לא רוצה, זה הבית שלו, זה לא הבית שלו. הוא לא חייב, הוא בכלל לא חייב לדיק שם, אין לו חובה לדיק. עשרה זיווגים צריך לשלם. אבל הוא לא חייב, הוא לא יצאו כדי חובה בכלל. אם אדם אומר לכתוב שהוא לא רוצה, אני הולך להיכנס לרשות שלו, שלא מדעתו, גם אם אני אקרא זו פשוטו. בקיצור, הרב פעלים בחלק ב' סימן הוא שואל שאלה פשוטה. אחרי שהגענו לברכי יוסף שחידש בדעת מרן, שאדם יכול להגיד אני לא רוצה, במתי שהחיוב הוא על עצמי, חיוב שעל הגוף שלי יש לי חיוב הדלקת נרות
אני יכול להגיד, אני לא, כמו, סליחה, כמו בחיוב של ברכות השחר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה בברכה של החבר שלי, אף על פי שאני עונה אמן, זה תופס, כך כותר שולחן וסימן ו', שואל שאלה פשוטה, אדם, בהדלקת נרות שבת, זה חיוב גברה או חיוב, הדלקה זה חיוב על הבית? שניהם. איך שלא יהיה, כבר יש עוד בבית. שאלה, לפני שאשתך מדליקה נרות שבת, תלך לחדר, למטבח, תברך על הדלקת נרות שבת, ואשתך תדליק בחדר האוכל. אבל הרמב״ם כתב בפירוש, שהנאמן נותן לאישה קטנה שהיא קטנה בבית. אבל אני רוצה להרוויח ברכה. נכון, אתה לא חייב. זו הכוונה של הרמב״ם. אני מסכים, הרב פעלים מסכים איתך שאתה לא חייב. אומר, בא אליך חסיד. הוא שואל את זה גם ברב פעלים וגם בתורה לשמה. בא אליך יהודי חסיד. אני רוצה להתחסד ולהרוויח מצווה. מותר לי לשאול אותך? נכון, אני יוצא ידי חובה בדקת נרות של אשתי שהיא מברכת, פטרה אותי, קיבלתי. בחדר אחר? לפני שהיא מדליקה, תקשיב טוב לשאלה, לפני שהיא מדליקה בכלל, אני אלך לחדר אחר וידליק במטבח, אם באה קלתו, אם באה קלה שלו, או באה הבת שלו הנשואה, או באו האורחים, הרי אנחנו פוסקים שהם ידליקו בחדר השני, נכון? לפי הרמה יכול להקים באותו חדר משום ריבוי הוראה, אנחנו גם מברכים. לפי השולחן ערוך, אפילו שאין לך ריבוי הוראה, שיש ריבוי הוראה לא מברכים, אבל במטבח היא תברך, תברך, נכון? יפה, זאת אומרת, יש חיוב הדקת אור גם כן בחדרים אחרים, שתכף נגיע להם, יש חיוב או לא חיוב. לשיטת אלה שאומרים שיש חיוב. אה? גם אחרי. אבל יש פן ארוך הרבה, אבל הוא מעריך לזה בסימנו, למה דווקא לפני, באמת יש פוסים לאחרי. הוא שואל שאלה פשוטה, אז לפני שהיא הדליקה, בוא נלך לאליבא דכולי, בוא נוריד את המכשול של אחרי שאולי יוציא אותה לחובה. לפני שהיא הדליקה ולפני שהיא בירכה, אתה תלך למטבח, תדליק נרות שבת, תברך, והיא תדליק בחדר האוכל, באיך שהיא קמה את הקלף שלך, את הקנת אותך. הוא לא פותר אותה. בעיני השלמת המצווה גם עליה. לא, ודאי שהמצווה גם על איש וגם על האישה, אומר הרמב״ם חיוב הדלקת נרות שבת עם חיוב גם על האיש וגם על האישה. רק למה האישה מברכת? למה האישה מברכת? האישה מברכת היא יותר מצויה, טעם ראשון מביא לטור, טעם שני משום שחיבתה חלתו של עולם. מה? לא, הוא לא מדליק במקום החיוב. בסדר, בוא, אתה שואל שאלה טובה, בוא נראה. מה ההבדל בין הקלה לבין בעל הבית? מה ההבדל בין הקלה? אם הקלה באה, תדליק בחדר? נכון. כן, ואז למה שלו בעל הבית לא יכול? זה השאלה. זה לא, חיוב על האיש. חיוב על האיש, כי הראשון הרב יש חיוב על האיש ועל האישה. אז הוא יכול להדליק לפני כן, אם הוא רוצה, הוא לא חייב. הוא יכול להיפטר, הוא שואל את דין חסידות. האם הוא מותר לעשות דבר כזה, אסור לעשות דבר כזה? שואל. למה לא צריכה? לא, זה חיוב על זה. זה חיוב על הבית, כמו החכם צבי, איך אתה צודק? ברגע שהוא זרחה, אתה לוקח את הברכה. אבל כמו זה לא, אם זה חיוב על הגברה, אז יש לו חיוב עליו, חיוב עליו. אנחנו שואל, באמת, זה מחלוקת. צריך לדעת, אני אומר בקיצור, כי הזמן קצר, המגן אברהם שואל, שולחן ערוך כותב, שולחן ערוך כותב ברס סמך ג' לגבי ברכות, הוא אומר ככה, בחורים הולכים ללמוד חוץ לביתם צריכים להדליק נר שבת בחדרם ולברך עליו, פשוט. אבל מי שהוא אצל אשתו, מה זאת אומרת? בבית שלו. אין צריך להדליק בחדרו ולברך עליו, לפי שאשתו מברכת בשבילו. אומר המגן אברהם, הוא לא צריך לברך, אבל הוא צריך להדליק. אומר המגן אברהם, דהדלקת נר חובה הוא. משום שלום בית, שלא יקשן בעץ או באבן, ואפילו למד אמר בנר שלום הכיפורים אני צריך לברך, לכל מקום אחר משתמשים לצורך אכילה, להכין הכלים במטבח וכו', לכלי סעודה, מה שאין כביום כיפורים, וכל שכן נדידה שאנחנו מברכים על נר שלום כיפורים, אז צריך להדליק שמה, ואפילו במקום שלא אוכל, מוסיף בסעיף י' עוד פעם, אבל להדליק צריך שלא יקשנו בעץ או באבן, ויהיה מגן אברהם סעיף קטן א', גם כן הוא כותב שחוזר על זה, בסמ"ג, אומר וידליק בכל החדרים שהולך שם. זאת אומרת, יש מצוות הדלקת נרות שבת בכל החדרים, לא רק באף שאתה מדליק ולשים, מדליק במקום שאתה אוכל, יש מצוות הדלקה בכל החדרים. לכן היום למעשה, הלכה למעשה, תדליק חשמל. אדם מדליק חשמל בפרוזדור, במטבח, בחדרים, הוא מקיים מצווה של להדליק, להדליק נר חנוכה משום שלום בית, שאדם לא יקשן. נר שבת. נר שבת שלא יקשן, נכון. זה שיטת המגן אברהם. צריך לדעת שיש שיטת... אתה שווץ, והכל בו.
לפני שהיא ברכה על הנרות. הוא לא קיבל לך שבת בהדלקת נרות שלך. הוא לא קיבל. יש לו חיוב בהדלקה. יש חיוב להדליק, לעשות אור במקום שאנשים הולכים שם כדי שלא יקשה. התשבץ והכל בו כותבים מפורש נקרצור נמרץ, וחולקים על המגן אברהם ומסורים שאין חיוב הדלקת נרות להדליק אור בחדרים הנוספים. השאלה אם זה לא נקרא תוספת תורה כשהחשמל דולק בחדר האור. זה תוספת תורה. לא. היא מדליקה נרות בחדר האור. אבל בינתיים יש פלורסן, דולק. זה רק תוספת תורה. היא מברכת על תוספת תורה. זה שאלה אחרת. אתה צריך לבוא את האור, לחבוד את האור. זה שאלה אחרת. שאלה אחרת, חבוד את האור, לא חבוד את האור, אבל אנחנו סומכים על אור עושה את התקנה הייתה על זה, אז התקנה הייתה על נרות, אז נראה מה זה נרות. שאלה אחרת, השאלה שלנו להדליק במטבח. לא אם אתה אוכל, להדליק במטבח. יש חיוב, יש מצווה או לא כן מצווה שאדם עושה את זה? דעת המגן אברהם יש מצווה, ודעת השטשבץ והכל בו אין מצווה. בן ישראל כותב שיש מצווה. אחרי שהגענו למסקנה שיש מצווה להדליק בשאר החדרים שלא יקשלו. שלא יקשלו. חייב להדליק או לא חייב להדליק. צריך לדעת, אני אומר את זה בקיצור נמרץ, רוצה להגיע למסקנה, כי הזמן קצר. יש תוספת שבת, מביא לזה ראייה שיש חיוב, הוא מקשה קושייה ברמב"ם עצמו. הרמב"ם כותב, גופה בהדלקת נרות שבת, הוא כותב דבר כזה. כותב בהלכה א', למה אנחנו מדליקים נרות שבת בכלל? כותב הרמב"ם, ואפילו אין לו מה שיוכל, יאכל, שואל על הפתחים ולוקח שמן ומדליק את הנר, שזהו בכלל עונג שבת. הרמב״ם מגדיר מה החיוב שהדלקת נרות שבת מדין עונג שבת. כך הוא כותב בפרק ה' הלכה א'. בפרק ל' הוא כותב, אומר יפה, וצריך לתקן ביתו מבעוד יום פני כבוד שבת, ויהיה נר דלוק בשולחן ערוך ומיטה מוצעת שכל הלו לכבוד שבת. יפה, הוא לקח מוזיקה שטר לשניים, פעם אחת הוא אומר שהדלקת נר זה מדין עונג שבת, ובפרק ל' הוא אומר שהדלקת נרות זה מדין... זה רק בסעודה, לא? אז התוספת שבת רוצה לחלק ולהגיד דבר מאוד פשוט. אומר, הדלקת נר שאתה מדליק במקום שאתה אוכל זה עונג שבת. הדלקת נר שאתה מדליק בשאר החדרים זה כבוד שבת. זה החילוק של הרמב״ם, יש חילוק. דין עונג שבת, אתה צריך להדליק איפה שאתה אוכל. ככה מסבירה תוספת שבת. זה מצווה אחת. מצווה שנייה, איפה היא? איפה שאתה מדליק בשאר החדרים משום כבוד שבת. לברכי יוסף. לא מקבל את החילוק הזה, אני לא יריך כזמן קצר, הוא חולק עליו לגמרי. זה משהו מהרמב"ם, הוא פעם אחת אומר על נר שבת ועונג, ואחרי פרק אחר הוא אומר כבוד. נכון. זה משהו מהרמב"ם. זה משהו מהרמב"ם. זה חושה, למה הרמב"ם אומר שני הטעמים האלה? אז זה החילוק של ברכי יוסף, מבין, איך שאתה אוכל, ברכי יוסף חולק על החילוק הזה, אין זה הזמן. וכסף חולק על החילוק. מה אומר יוסף? אומר, הוא אומר שיש הבדל. ואני, שלא אכל אף פעם ואין לו נרות בכלל, אז החיוב הוא עונג שבת. אבל אדם שיש לו אור כל השנה כולה, כל השבוע כולו, מה שייך בזה עונג, זה לא מתענג על אור. זה פשוט שיש לו אור, זה לא עונג. אלא החיוב עליו הוא מדין כבוד שבת. ככה מסביר רבי יוסף, מביא לזה ראיות. הוא אומר, הוא אומר לך על שתי פעמים, שאפילו אם אתה רגיל שיש לך אור כל השנה כולה, כל השבוע כולה יש לך מצווה עונג. מה? אז אומר הרב פעלים, לפי כל האמור לעיל, יוצא שאדם שמדליק נרות לפני שהדליקה אשתו, יצא ידי חובה, יכול לברך, ככה הוא פוסק הרב פעלים, הוא כותב את זה גם בתורה לשמה וגם ברב פעלים. בבן אישך הוא לא כותב ככה, הוא כותב שיש לך, בפרשת נוח כותב שיש לך מצווה להדליק, ויש לך חיוב להדליק בשאר החדרים. כי אנחנו פוסקים את המגן אברהם ואת הרמב"ם לפי התירוץ הזה ואת כל השיטות שיש חיוב הדלקה בשאר החדרים, רק לא יברך. אז לכאורה בבן משחר הוא חזר בו. אז אפשר שהוא לא, הרב כותב את זה בכל אליהו, הוא מביא את שתי הרב פעלים את המשמע מהבן משחר שלא חזר בו, שהוא נשאר בכל ספק הדידיין נשארנו. תושבץ והכל בסופרים שאין חיוב הדלקה בשאר החדרים. בדין ספק לא יצאנו פה. לכן הוא אומר שלא יברך. אבל באמת אין הכינה מכותב בן משחר. לכאורה, ברב פעלים, וכך בתורה לשמה אומר, אם אדם ידליק לפני שאשתו מדליקה, יש לו מעיקר הדיון יכול לברך. הציץ אליעזר מביא לזה ראייה מאוד, אומר שהוא לא אף פעם לא שמע, כך הוא כותב שם, שאף פעם הוא לא שמע שהבעל צריך לעמוד ליד אשתו בשעה שמדליקים. הוא אומר שפעם אחת הוא פגש איזה רב אחד, שאמר לו שאשתו מקפדת עליו מאוד, שיעמוד לידה בשעה שהוא מדליק נרות שבת, הוא מאוד התפלא. הלך לאשתו של הרב הזה, שאלתו, למה את מחייבת אותו לעמוד לידי, לידך בשעת ההדלקה? אומר, ככה אמא שלי הייתה עושה, וככה סבתא שלי הייתה עושה. אומר, הלכתי לחקור, והתברר לו שיוצא הונגריה
מקפידים שהבעל יעמוד ליד אשתו בשעת הדלקת נרות שבת. הוא אומר, ונראה לי, כך כותב הציץ אליעזר, מטעם, כיוון שהוא הולך להדליק אור בשאר החדרים, בשעה שהוא עונה אמן על הברכה שלה, זה מוציא אותו ידי חובת ברכה בשאר החדרים. אבל לא מצאנו, הוא אומר, שיחייב אותו לברך מעצמו לגמרי. בכל מקרה, הלכה למעשה, אדם צריך להשתדל, להדליק נרות חנוכה בזמן. אחר כך זה ודאי ספקא דדינא, גם בדעת הרמ"א כותב, ודאי שאני אדליק את זה בזמן. ולפי השולחן ערוך, לא יכול להוציא את עצמו, אם אשתו מדליקה עליו, לא יכול להפקיע את עצמו, לפי הרמ"א יכול להפקיע את עצמו. הרב לא אמר פעם שאם בעל הדליק במקום האישה שהוא צריך לשלם לה כסף? כן, לא מדהים, איפה הוא הדליק? אבל איפה הוא הדליק? אה? אבל איפה הוא הדליק? הוא אמר לא מה? אבל איפה הוא הדליק? הדליק בחדר אוכל. אנחנו אומרים פה שתקווה מגבר. יהי רצון שנזכה שהקדוש ברוך הוא ידליק לנו ראש של עולם, נזכה, והסכנורה תורה ומחמת.